בוקר טוב לזוג המעורער. אני יודע שזה עירר אותה. מה עירר אותה? מה נורא נורא גרם להתעררות הזאת? כן, אני יודע שהיא גם לא ישנה כל הלילה, והיא... כי היא לא שמה שעון מעוררת. אני הבנתי שהוא מעורער. כמה מעורער? הוא היה מעורער כבר כמה ימים. אתה יכול להסביר למה אתה מרגיש כל כך מעורער? עכשיו שאני הולך? הולך להרהר. טוב, בואו ניגש לעניין. כמה אתה לוקח על טיפול שורש? יש לי סתימה נורא נורא מתפוררת. זרוק מחיר. אתם צוחקים, אבל המצב שלי מדרדרת. זה גם הבדל... תקשיב, אכלתי קרייקר ויש לי סתימה נורא נורא מעוררת. וואי, להגיד את זה, וואי. יש הנחת חבר? אני יכול להגיד מה רציתי להגיד? אתה תוכל להגיד, אבל לפני זה תן לי הנחה לטיפול שורש הכירורגי הזה, הנחה שתעשה אותי נורא מאושרת. אני קולט מחיר נורא מייקרת. מחיר מעוררת ומבדרת. טוב חברים, צריך לסיים, יש עוד זוג מעוררת בדרך, אני מתחיל להרגיש מעורער בעצמי.